אותה מערכה עם הפלישתים מתרחשת בעמק האלה, כאשר הענק הפלישתי גוליית יוצא מדי יום כנגד מחנה ישראל, ובמשך 40 יום מציב להם אתגר לבחור איש שילחם בו, ומחרף ומגדף את עם ישראל וצבאו. שאול וכל העם רועדים. גם הפרסים הנדיבים המוצעים על ידי המלך לא מסייעים למצוא את האומץ לעמוד מול גוליית. והנה מגיע הנער דוד למערכה ונחרד מהחרפה והביזיון. אבל עוד לפני שהוא פונה להכרעת גוליית, כפי הסיפור שכולנו זוכרים, הוא מסתובב בקרב מחנה ישראל, ובשאלותיו מתחיל להחדיר רוח גבורה בעם, ולשנות את תודעתו לכך שהנושא הוא לא רק עם ישראל, ובטח שלא הפרסים המוצעים, אלא מדובר בחירוף מערכות אלוקים חיים. הדברים נשמעים עד לשאול המלך, ואז גם בו מחדיר דוד רוח גבורה ושינוי תודעה למהות המערכה וליכולת להתמודד עמה. רק אז יוצא דוד משיח השם לעמוד מול גוליית, ולפני שהוא מכריע אותו, הוא מציב בפניו ובפני צבא ישראל את האמת הברורה והנחרצת. אתה בא אליי בחרב ובחנית ובחידון, ואנוכי בא אליך בשם השם צבאות אלוקי מערכות ישראל אשר חרפת. היום הזה סגרך השם בידי והכיתיך והסירותי את ראשך מעליך, ונתתי פגר מחנה פלישתים היום הזה לעוף השמיים ולחיית הארץ, וידעו כל הארץ כי יש אלוקים לישראל. זהו אותו דוד שבסוף ספר שמואל א', בתיאור שבימים אלו נשמע מצמרר, כאשר עמלק פושטים על ציקלג, שורפים אותה באש ולוקחים בשבי את כל הנשים והילדים, העם מבקש לסקול את דוד מרוב צער וייאוש. אבל דוד מתחזק בהשם אלוקיו ורודף עם אנשיו אחרי העמלקים, מכה בהם מכה ניצחת ומשיב את השבויים.